שלום. בואו נלך לדיסקוטק. בואו נלך לדיסקוטק. בואו נלך לדיסקוטק. בואו. פה, אמיר, פה. איך תיתן למרים את הבקבוק? למה אין אבא שלך? איפה אלמי וליאורי? הנה, אבא בא, הנה. הגל שמה לכם קסטה. מי רוצה קסטה? אמיר, אתה רוצה לשמוע נדלה? אתה רוצה לשמוע נדלה? מי אוהב לשמוע נדלה? מי אוהב נדלה? דילם? כן, מה יש לנו פה? תכף נקשיב. טוב מהן הכל לבנות, גם קטן וגם קרון, אונייה ואווירון, גם קטן את רוצה נדלג, אני יודעת, זה בצד השני, נכון הגז? כל הקסטה זה ממש בהתחלה של הקסטה. של ההתחלה. עוד רגע. טיניני, תיזהר, אובה! גם קטר וגם קרון, אונייה. איפה השיר? מה קרה לשיר? הנה, אגרת הסדר? אגרת הסדר? כן. עוד רגע, עוד רגע. מה את רוצה לשמוע? מה את רוצה? סוס? רוץ בן סוסי? כן. זאתי כמו כוריאוגרפית, הילדה הזאת. את תרקדי בלהקה של קריית שמונה? כן? כן? תבוא בהזרה. אוי, לא רציתי את זה, רציתי להוציא, לראות אם זה כבר הגיע לסוף. עוד לא. מי בא? אין רוץ בן סוסי, זה באמת לא בסדר. אי אפשר רק רוץ בן סוסי. רוץ בן סוסי, רוץ בלהר, רוץ בבקעה, טוס בהר. רוץ בן סוסי, רוץ בלהר, טוס בבקעה, טוס בהר. לבד, תרקדי לבד. לא טוב, רוץ בלהר, רוץ בבקעה, טוס בהר. נו, מה יהיה הקטנצ'יק הזה? זוז רגע. פרש עלי בן חרוץ בן סוסי, רוץ בלהר, רוץ בבקעה, טוס בהר. אילן. רוץ בן סוסי, רוץ בלהר, רוץ בבקעה, טוס בהר. רוץ בן סוסי, רוץ בלהר, רוץ בבקעה, טוס בהר. רוץ
רוצה יום וליל פרשני ובן חיל רוץ בן סוסים רוצו להר אילמי בוא הנה רוצה יום וליל פרשני ובן חיל אין לכם היום מצב רוח לרקוד? כן, זה מעניין. מה עכשיו? האוטו שלנו גדול וירוק, האוטו שלנו נוסע רחוק, בבוקר נוסע, בערב הוא שב, ולגור בביצים לכי לאגר. גם כן, לאגר. לכו לשחק עם אגר. יאללה, לכו לאגר. עוד? עוד? וואי! מה נעשה? עמוד, חמודי, עמוד. מי רוצה לשכב? אני רוצה שאבא יצלם לך את הפרצוף. שמח. וואי! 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 אילם, בוא, ממי, בוא. שתיים, וגם תקפוץ. אחת, שתיים, ושם. שני עוד פעם. תקפצי. אחת, שתיים, ושם. תקפצי. גם שני, גם לירן. לירן רוצה גם, לכי מאמי. תקפצי. אחת, שתיים, ושלוש. בואי, נא לקפוץ. אחת, שתיים, שלוש. יופי. בוא לקפוץ, בוא. רב גם רוצה. אחת, שתיים. אחת, שתיים. גם רב רוצה? אחת, שתיים. את עומדת פה כמו איזה דחליל. אחת, שתיים, יופי. אני לא זוכרת אותה. ליאור הלכה לרטוב. אחת, שתיים, זוזי, שולינקה, תני ללירן לקפוץ. אחת, שתיים, נו, קפוץ. יופי. אחת, שתיים, בוס! מה? נו תקומי ותבואי. קח, אמיר, קח. קח. מה את מקטרת היום? היי, למי. נראה זה לא מתאים לך לקטר ככה. רם, אין רם. איפה טוב? טוב יאללה תקפוץ. אחת, שתיים, ובום. אחת, שתיים, ושלוש. גם לירן, לבד. קוקו, אני רוצה לעשות קוקו. תסתכל על אבא שלך. איפה האבא? תסתכל על אבא שלך. שבתאי, אתה מצלם אותה? עושה לנו קוקו.
יפה, ילד יפה. 2, אולי תקפוץ. 1, 2, לא, תעמוד. תן לי יד. 1, 2 ושם. לא,